אהלן, בוקר טוב, יום שישי הגיע, אנחנו נפגשים כמדי שבוע, תקשור של תואר, ואחריו אני אוסיף עוד כמה מילים, אם יהיה לי מה להגיד, אולי להרחיב את המסר שתואר יעבירו, ואני אעשה את מה שאני עושה תמיד, אני אכנס עכשיו למדיטציה, אתחבר לאנרגיה שלהם, אתחיל לדבר אותם, ואנחנו נגלה ביחד מה המסר שלהם לימים אלה. בואו נתחיל. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו, באמצעי זה, לומר מספר מילים. אנו מציעים לכם לזכור את הרוח. אנו מציעים לכם לזכור את האהבה של הרוח. אנו מציעים לכם לזכור שיש יותר ממה שאתם חווים, יש יותר ממה שאתם רואים. גם אם אתם מרגישים לבד, גם אם אתם מרגישים מיואשים, גם אם אתם מרגישים שאין סיכוי ואין תקווה, גם ובמיוחד אם אתם מרגישים שאף אחד אינו מקשיב, אנו מציעים שתחזרו אל הרוח, תדעו שהיא קיימת, וכמו תביעו כוונה להתחבר אליה מחדש, להתחבר לרוח, ולהתחבר לאהבה שהיא גדולה יותר מהקיום האנושי. זאת אומרת, להתחבר לחוכמה שהיא רחבה יותר מזו שבני אדם מסוגלים לחוות או לממש. זאת אומרת, שאתם יכולים כמו להתרווח בתוך עצמכם, בתוך המציאות, גם אם ישנם אתגרים וקשיים ורגשות קשים, גם אם המציאות צפופה או לוחצת. אתם יכולים, וזה מה שאנו מעודדים אתכם לעשות, להביע כוונה להתחבר מחדש אל הרוח. ואתם יכולים אף לדמיין שלאחר הבעת הכוונה, אתם מתחברים. דמיינו שנוצר חיבור אנרגטי בתוככם, ביניכם לבין הרוח המתקיימת בכם. חיבור לרוח אינו החיצוני, הוא פנימי. אז כאשר אתם מדמיינים את החיבור הזה מתרחש, דמיינו כיצד הוא מתרחש בתוככם. אנו מציעים למי שרוצה בכך לתרגל זאת יותר מפעם אחת. ליצור חיבור, להעמיק חיבור קיים. עד שתרגישו שהחוויה הכוללת שלכם קצת משתנה. יש בכם מידה של יותר רוגע, מידה יותר גדולה של הבנה. ואפשרות להיות בתוך המתרחק. הם נמצאים בתוך מציאות מורכבת וכואבת, יש בה הרבה מהפחד. וכאשר אתם מסתכלים על מציאות חיצונית, מעיניים אנושיות, אתם עשויים בהחלט להרגיש פחד ותסכול וייאוש. מה יקרה אם תסתכלו על עצמכם, על המציאות, מתוך העיניים של הרוח? אתם עשויים להרגיש קצת אחרת, להיות קצת יותר מעודדים, גם בתוך מציאות מורכבת זו. אז זה מה שאנו עושים, אנו מציעים לכם להתחבר מחדש אל הרוח, לתת לה יותר מקום. אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום. אני אוהב את זה שהם יהיו כזה פרקטיים ופשוט נתנו תרגיל. ומתרגל את זה פשוט לעצום עיניים, להביע כוונה. אז תביעו כוונה אפילו בכל רם, יש לה אמירה בכל רם אפילו לפעמים יותר השפעה בתוכנו. אז אתם יכולים לדמיין את זה באיזושהי דרך. או שתדמיינו את הרוח ואיך אתם מתחברים אליה. שתדמיינו שאתם כמו... איך אני מדמיין את זה? כמו חוזרים פנימה לתוך עצמכם, או כמו חוזרים פנימה לרוח, לה.
למרכז של עצמכם. אז אתם יכולים לדמיין את זה ככה. וכן, כשהם דיברו את זה, או כשאני דיברתי אותם, אז גם בו זמן התחשבתי שזה באמת זה כל כך חשוב, זה אחד הדברים, אולי הדבר שמציל אותי בתקופה הזו. מציל מבחינת לא זו שאני בסכנה, אבל עוזר לי לשמור על איזשהו איזון יחסי, על איזושהי שפיות רגשית. כי אני יודע שיש יותר ממה שאני חווה. והידיעה הזו עוזרת לי להכיל את החוויה שלי יותר בקלות, וגם להיות לחוויה עצמה, החוויה הרגשית שלי להיות לפעמים פחות דחוסה, פחות צפופה וגם פחות מאיימת. אז זהו, אז אני נקרא תומך בתקשור של עצמי, מניסיוני האישי, ומעודד אתכם גם, למי שמתחבר להצעה, למילים הללו, מי שמרגיש כמו שתואר תיארו בתקשור, תחזרו לרוח. זהו, זה להפעם, תודה שצפיתם, אנחנו ניפגש בהמשך הדרך. ביי ביי.